ראשון לציון, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן במגבלות הקיימות. יברך אתכם הקדוש ברוך הוא בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אנחנו בדיוק ככה שבועיים אחרי השיעור האחרון בבית אליעזר חדרה, ששם דיברנו על קדושת האדם, קדושת העיניים, והיו לי הרבה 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 שאלות. באמת התווספו לי הרבה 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 יהודים טובים, חיילים בצבא השם, שבאמת רוצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, באמת באים ואומרים לי, השיעור לא הספיק לי, השיעור היה, הוא נגע לי, אבל אני צריך עוד. קיבלתי הרבה שאלות, והחלטתי להמשיך את השיעור הזה, ואולי אפילו עוד שיעור על זה, קצת ממקומות שונים, אולי קצת מזה לתת תקווה לדור שלנו, שכל כך נפל בחטא הכי גדול שיש בתורה. אנשים בטוחים שלאכול חזיר זה הדבר הכי גרוע שיש. לאכול חזיר זה לאו מן התורה שאתה עובר עליו. אבל ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה לא רק לאו אחד. איפה המחשבה שזה לאו? איפה העיניים שזה לאו? איפה התוצאות של מה שהעיניים לוקחות אותנו לשם? אתה יודע כמה לאוים אדם עובר? לא ברגע אחד, בשעות על גבי שעות, ימים על גבי ימים. והיום אנשים מתחזקים ומבינים, בואי נע, באמת, אני לא הייתי רוצה שהבן שלי יראה את זה. לא הייתי רוצה שהבת שלי תצפה בזה. לא הייתי רוצה שאשתי תסתכל על זה. אז ברוך השם, עם ישראל שומע שיעורי תורה ומתחזק, וזה לא סתם תורה. אתם יודעים, פעם אמר הקודש קודשים מבריסק, הוא אמר שלא כל אחד יכול לשמוע שיעור מוסר. רוב האנשים אוהבים שיעורים באגדה ובהלכה, ספר להם על ההלכה, ספר להם דברים של אגדה. אגדה זה מקרב אנשים. למה מגידים נקראים מגידים? כי הם מגידים לעם. דבר אגדה, אומרים לו. הם נכנסים לגידים שלך, מקרבים אותך להשם. הוא אומר לך דברים יפים, סיפורים יפים, זה מקרב, זה חשוב. רוב העם אוהב את זה. אבל מה רוב העם צריך באמת? זה שיעורי מוסר. שיעורי מוסר זה לא כל אחד יכול לשמוע. אגדה זה תגיד לי שיש לי סיכוי, תגיד לי שאני טוב, שאני לא כזה רקוב. אבל מוסר זה תקפקף אותי, מוסר זה תחתוך אותי עם מסור במקום הכי כואב לי, זה תוריד לי את האצבע שתשאר לי רגל. לא כל אחד יכול לשמוע מוסר. לפעמים אנשים אומרים, וואי, תן איזה שיעור מוסר, תן איזה שיעור ככה, תביא איזה שיעור. אתה אומר, מה, אתה באמת רוצה מוסר? מוסר לא יכול, לא כל אחד יכול לשמוע מוסר. אנשים חלשים לשמוע מוסר. ששמוע מוסר צריך לדעת, אני רוצה לקבל מכות. אני רוצה לדעת איפה אני לא טוב. אני רוצה להתרפות. אני רוצה, יש לי חום גבוה, רוצה תוריד לי אותו. אל תמחור לי סיפורים, כל מיני משככי כאבים. אני רוצה להגיע לטמפרטורה נורמלית. אני רוצה להיות נורמלי. זה מוסר. משה רבנו היה דורש מוסר. משה רבנו היה רואה מה שלא בסדר, לוקח לוחות הברית שובר. לא שואל פעמיים. אתם לא בסדר, בום, זהו. אנחנו פה היום, ברוך השם, רבי אברהם היקר הזמין שיעור מוסר לנשמת האבא שלו. זה לא כל אחד עושה את זה. לא כל אחד יכול לשמוע את זה. בתורה עם ישראל בחורים צעירים. צון של בחורים, בחורים יפים, בחורים טובים. אומרים לך, שמע, אני רוצה להתחזק בזה. איזה אישה אני בוחר אחרי השיעור שלך, בואי נה, איזה אישה אני בוחר? איזה אישה אני מביא? איזה אישה אני מביא? אחרי השיעור שלך אני לא יודע איזה אישה להביא, אומר לי, מה, איזה אישה אני מביא? מה זה, מה, אנשים שלנו, אתה יודע מה, הם רואות רבנו? מה זה, מה, זה לא רואות חזירים, זה חזיר הולך על העקבים, זה לא...
באים אליי בחורות, אומרות לי, תשמע, איך אני, מי נתחתן היום? בוא הנה, זה הבן אדם הזה, זה יש לו לא שתיים ולא ארבע, זה יש לו שמונה עיניים בראש, זה משוגע על כל הראש, זה מה שהוא ראה, לא ראתה שיבחה, מה, איך אני? באמת היום באתי ככה בשיעור כזה, אחרי שבועיים ימים, אולי ככה קצת לתת תשובות, אולי קצת לחזק את הדור שלנו, או את עצמי, אתכם. מקווה שנתחזק בעזרת השם. אז באמת השאלה איך בוחרים אישה, איך בוחרים גבר. הגמרא דנה ועוסקת. אומרת הגמרא איך גבר בוחר אישה. איך גבר בא ועכשיו אומר, וואלה, זאת תהיה אשתי. איך גבר בא ואומר, זאת אני רוצה אותה, אמא של הילדים שלי. איך עכשיו אני בא בתור גבר לבחור אישה, יוצא איתה לדייט, לשידוך. איך שלא יקראו לזה בשפה של מי שנמצא בשפה שלו. ואני עכשיו אומר לעצמי, אני רוצה להביא אישה. אני לא רוצה מחר אכזבות. אני לא רוצה מחר שיגעונות. אני לא רוצה מחר בגידות. אני לא רוצה מחר, בואי נה, התחתנתי חתול בשק. אני לא רוצה מחר עוד פעם גירושים, תהליכים. איך אני מביא עכשיו אישה, ואני יודע לפחות לכתחילה, יש לי נחת מהאישה הזו. וככה כותבת הגמרא, כל קלה שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. כל קלה שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. אל תבדוק מאבא שלה, אל תבדוק מאמא שלה, אל תבדוק מאיזה עדה היא, אל תבדוק מה היא אוכלת בבוקר, גם אל תשאל את החברות שלה מי. לא צריך בדיקה. איך אומרת הגמרא? כל שעיניה יפות. זהו. תצא עכשיו לאיזה פגישה, לא משנה איך היא נראית, לפי התורה. לא משנה כמה היא שוקלת, לא משנה שום דבר. אומרים לך חכמים בתורה, כל קלה שעיניה יפות, אינה צריכה בדיקה. הסתכל על העיניים, ראית העיניים כחולות, ירוק, נוצץ, תגיד לה, הרי את מקודשת לי. שאלה הרב, לאיזה יפות היא מתכוונת? יפה כפרה לך. אומרים רבותינו, הרי להסתכל באישה אסור, וגם להתחתן עם אישה בלי להביט באסור. לקדש אישה שלא ירנה, עד שלא ירנה לא יכול לקדש אותה. אי אפשר להתחתן עם אישה בלי לראות אותה. אומרים רבותינו, כן, אתה צודק, אי אפשר להתחתן בלי לראות אותה. וגם להסתכל על אישה שהיא לא שלך אסור. אבל כשאתה פוגש אישה, אל תסתכל עליה. תסתכל לעיניים שלה. אם תראה שיש לה עיניים טובות, תגיד לה, אני הבנתי הכל, לא צריך פגישה שנייה. פגישה שנייה זה פרוטוקול. מה חשוב בלהתחתן עם אישה? כל שעיניה יפות. ואומרים רבותינו, מה זה כל שעיניה יפות? מה, עיניים כחולות? עיני חתולה? זהו, עיניים נוצצות? אומרים רבותינו, כל שעיניה יפות, מסביר רבי אהרון רטה, בעל השומר אמונים, הקודש קודשים, בעל תארת הקודש, כותב מה זה כל שעיניה יפות. אומר קלה שהעיניים שלה שמורות, שהן נקיות, שהן טהורות, אינה צריכה בדיקה. אם העיניים שלה נקיות, לא צריך לבדוק אותה. אם העיניים שלה שמורות, לא צריך לבדוק אותה. עם העיניים שלה, רק את הקדוש ברוך הוא ואת הקדושה, לא צריך לבדוק אותה. למה? היא לא מסוכנת. למה? היא לא תהיה נועפת. למה? היא לא תהיה חומדת. למה? היא לא כל חמש דקות תסתכל, נעל חדשה, אתמול קנתה זוג, היום רוצה עוד. למה? היא לא תרצה לעשות מה שיש לחברה שלה. למה? היא לא תרצה לחכות את זאת שבפייסבוק שלה. למה?
כי זאת שיש לה, והיא לא, היא לא רוצה לי, היא לא כזה, היא לא שם. היא לא מסתכלת במה שאסור. היא לא מסתכלת במה שלא שייך לה. היא לא נכנסת לאפליקציות. היא לא נכנסת לאינסטגרם, אז היא לא רואה אחרות איך משתדרגות, ופתאום בא לה גם להשתדרג. אומר רבי אהרון רטה, עיני היפות, אומרת הגמרא, עם עיני השמורות היא לא צריכה בדיקה. גבר שמביא אישה שאין לה את כל התועבה ואת כל הזוהמה בטלפון, גבר שמביא אישה שלא ראתה או שראתה ועשתה תשובה, בוכה כל יום על מה שהיא ראתה, היא מצטערת על זה שהיא פגמה, על זה היום שאומר רבי אהרון רטה, תראה את העיניים שלה היום, היא נקייה בעיניים? שמורה בעיניים? היא לא תסתכל על שום גבר שעובר בחוץ ותגיד יו איזה חתיך הוא, יו, אימא לה, איזה יפה הוא. היום יש נשים בטלוויזיה, נשואה עם ילדים. אומרת לך, אני אתמול ראיתי איזה בחור, אמרתי לו שהוא הבחור הכי יפה בעולם. אין כזה דבר, הוא פצצה אטומית. יש לך בעל. ואת מחמיאה לגבר אחר שהוא פצצה אטומית? שהוא אנרגיה מטורפת? מה זה משנה כמה את יפה והעיניים שלך ירוקות? לפי התורה את פסולה. לפי התורה אוי ואבוי למי שיקח אחת כמוך. זאת את אם בעלך תחשבי על כל החברים שלו. זה אתה, תרקדים בי. העיניים שלך מלוכלכות, אומר רבי אהרון רטה, מי צריך אותך? מי צריך אישה כמוך? אני התחתנתי איתך. את אשתי, ואת חושבת ומסתכלת על אחרים? את לומדת מנהגים של אחרים? את מחכה חוקות גויים? את פתאום רוצה לקצר, לעשות, להשתדרג, לצאת, לטוס? כי את כל היום מחטטת, משוטטת ורואה מה עושים אחרים? נו, אז מה אם יש לך עיניים כחולות? העיניים שלך מלוכלכות. העיניים שלך לא נקיות. העיניים שלך תמיד מסתכלות מה יש לאחרות. תמיד מסתכלות על הבעלים של אחרים, על בחורים, על כל מיני אתרים. אומר רבי אהרון רטה, אתה רוצה לבחור אישה לחיים? תסתכל על העיניים של האישה. אם העיניים שלה יפות, נקיות, תיאורות, אינה צריכה בדיקה. מה הם רואות היום? מה הם רואות היום? מה הם רואות? איך לא יהיו בגידות היום? איך אישה תמשיך לאהוב את בעלה כל החיים? איך אישה תאהב רק אותך כל החיים? איך? היא כל 5 דקות רואה משהו חדש. כל 10 דקות רואה מישהו חדש. לכן אתה רוצה לבחור אישה לחיים? אומרת הגמרא, כל שעיניה יפות. אתה יודע, אני מכיר נשים, אני לא אחת ולא שתיים, לא מרימות העיניים על גברים. לא מעזה להרים את העיניים. הולכת בסופרמרקט, קונה מה היא צריכה, שמה בעגלה, היא רואה טיפה מישהו שהיא מורידה את העיניים, לא מעלה את העיניים. אומרת לך, מה זה? אני בת ישראל קודש. מה זה? מה פתאום? מה אני? אני לא מרימה את העיניים שלי. אני מכיר נשים, אני מכיר, לא שרה רבקה רחל ולאה, לא, לא עם אותנו, אני מכיר היום בדור שלנו. אני רואה אותם יוצאות משיעורי תורה, מבנות מדרשייה, חוזרות בתשובה, בעלות תשובה אמיתיות, אמיתיות. לא מרימה את העיניים. דבר איתכם עיניים למטה, על הרצפה. יש לה בושה, יש לה מורה. לא מרימה את העיניים שלה. עכשיו, תחשוב שזאת מחר הולכת להיות אשתך. אתה צריך לדאוג ממנה? יש לך דאגות ממנה? עובר בחור הכי יפה בעולם, כולו אני לא יודע מה, היום נחשב יפה, יש אחד בשבילה שרירי, השנייה הזה מקועקע, שלישי, לא יודע, עיניים, פנים יפות, אני יודע מה, לחיה, איזה, אני... כל אחד והשגעון שלה.
כל אחד ומה שהיא נמשכת אליו. הקדוש ברוך הוא ברא 8 מיליארד אנשים כפול 5,780 שנה, תעשה כמה סוגי פרצופים שונים הוא ברא, כדי שכל אחד יהיה שונה לשני. כדי שבעיניך אני לא יפה, בעיניה אני יפה, בעיניו אני יפה, והפוך. אתה יודע מה זה, אתה מתחתן עם אישה כזאת שאתה יכול, היא הולכת מחר לסופרמרקט, היא הולכת מחר לזה, לשם, לפה, לקניות, עם הילדים, מוציאה אותם בתי ספר, חוזרת, נוסעת ברחבים, רואה אותם מפה לשם, מכאן לשם, מפה לשם, מכאן לפה, מפה לשם. היא פוגשת, היא אמורה להרים את הראש, להרים את העיניים, פוגשת מאות ואלפים ביום. אתה יודע מה זה אישה שפוגשת מאות ואלפים והיא לא מרימה את העיניים? אין לה בזיכרון איך נראה מישהו שעבר היום. היא לא יודעת מי עבר היום. היא יודעת, דמויות. הכל מטושטש מבחינתה. למה? היא יודעת, יש לי שתי זוג עיניים. ואין דבר יותר יקר לקדוש ברוך הוא מהזוג עיניים הזה. ועל זה אומרת הגמרא, אתה רוצה לבחור אישה לחיים? תבחר אישה שיש לה עיניים יפות. אומר רבי אהרון ראה את העיניים יפות, הכוונה שיש לה עיניים נקיות וטהורות. איפה לא תלך, יש לה בעיניים רק אותך. עכשיו תחשוב שדרשה כזאת, פתיח כזה כמו כאן, היו דורשים בכל הערוצים. וגם היו אנשים שומעים, לומדים לקח וגם מקיימים. נשים היו מתאהבות בגבר אחר שהן נשואות? לא. נשים היו בוגדות? לא. נשים היו... לא. היה פחות בעיות? ודאי. פחות צרות? ודאי. פחות כאבים? ודאי. פחות אכזבות? ודאי. פחות דיכאונות? ודאי. פחות התאבדויות? ודאי. פחות חשדות? ודאי. ממה אומר רבי אהרון רטה? כל שעיניה יפות. אינה צריכה בדיקה. אתה היום בא לקנות אוטו, כל אדם קונה אותו. כל אדם צריך להתנייד. עושה בדיקה לאוטו, עושה בדיקה לאוטו. תראה לך שהייתי אומר לך, אם אתה רואה 1, 2, 3, לא צריך בדיקה. לא היית מאושר לחסוך מהבדיקה? לא היית מאושר לדעת, וואלה, אוטו זה נוסע עליו, אין בעיות, נוסע, סע לאן שאתה רוצה, תניע, תיסע, שים דלק, זהו. אומרת לך, התורה, אני מבטיח לך אישה בלי בעיות. אני מבטיח לך אישה בלי צרות. בלי חששות, בלי חשדות, חיים שקטים, נוחים, טובים, יפים, דבש. בלי עוקץ. כל שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. נקייה בעיניים? זהו. לא פותחת מחשבים, דברים, רואה סרטים, סדרות. וואו איזה חתיך, וואו איזה יפה, וואו איזה מאמי. אינה צריכה בדיקה. הבית אברהם כותב, מי שפוגם בראייה, פוגם באצילות. החטא הכי גבוה שיש בתורה, זה המחשבה. והמחשבה מאיפה מקבלת מחשבות? מאמרות. אתה לעולם לא יכול לחשוב על משהו בלי שראית אותו. אתה יכול לחשוב על אוטו שנקרא ג'יפי קיק? איך הג'יפי קיק יפה? איך הג'יפי קיק? איך הוא, איך הוא? תחשוב עליו רגע, איך הוא? אתה לא יודע, למה אתה לא יודע מה זה ג'יפי קיק? כי אתה לא ראית ג'יפי קיק. ואם אני מאחל לך פרארי? וואה, פרארי, אדום. פרארי, מה אני רבה, פרארי, דבר, פרארי. ברור פרארי, מה זה פרארי? אני חושב, אתה אומר לי פרארי, פרארי, חלום! כי אתה ראית איך נראה פרארי. כל דבר שהגיע למחשבה, הגיע מהעיניים. מתוך הארבע חושים, ראייה, שמיעה, ריח וטעם. החטא הכי גרוע שיש בתורה, זה נמצא בחוש הראייה. כי אם אדם פוגם בראייה, הוא הולך לפגום במחשבה. ואז כל הכלים היתרים בגוף, הם אלה שגומרים את העבירה. שום עבירה שראית, לא היה לה התחלה מלבד התחלה שנקרא פגם העיניים. כל העבירות שתיקח בחוץ. כל העבירות. קח את כל העבירות. כל העבירות התחילו מזוג עיניים. אני מכיר אנשים, בני תורה.
אין לו טעם בתורה, לא נהנה מהתורה. אני מכיר אנשים, הוא לא נהנה מהתורה, אין לו כיף בתורה. פותח ספר, לא כיף לי, לא כיף. אתה רואה את הקדושה שבו פגומה. אתה רואה אנשים בין שיעור תורה, הוא כל כך חיכה לזה וזה, הוא יושב, הוא פתאום נהיה לו משעמם בשיעור תורה, הוא לא מוצא עצמו בשיעור תורה. היה לה כל יום שיעור, שיעור, כל יום, מרבית שיעורים. מה, מרגיש, מרגיש ערבות, מתיקות, בא כל יום, בא לך רבנו, אני, הלוואי יהיה לך עוד 7 שיעורים אם אני אחריך, לדימונה ואילת ומטולה. פתאום אתה רואה אותו, הוא לא בא לשיעורים. אני אומר לו, פלוני, מה, איפה נעלמת? לא, רבי נשמע, אתה יודע, אתה יודע, זה לא... לא, תגיד לי את האמת, תגיד לי את האמת, תגיד לי את האמת. אתה פוגם בעיניים? זה לי מי לא פוגם בעיניים. אבל אתה פוגם בעיניים? כן, הוא אומר לי. אמרתי לו, נגמר הסיפור. אי אפשר לפגום בעיניים ולהיות עם מתיקות בתורה. אי אפשר לחתור בעיניים ולהגיד לך, יש לי חשק ללמוד תורה. אין דבר כזה. אומר הארי הקדוש, אם עיני האדם מלוכלכות, גם מוחו מלוכלך. ואיך דבר כזה טהור ייכנס לדבר כזה מלוכלך? איך תורה זה טהור? אתה לפעמים אומר, אני לומד, אני אוהב תורה, אני מוכן לתרום, כך, אבל עזוב אותי, אני קורא לשמוע, אני לא בנוי. לא... הייתי פעם, כן, הייתי, הייתי, הייתי פעם, הייתי, ישבתי, למדתי, מה קרה? תגיד את האמת, מה קרה? לא התירו ישראל לעצמם לעבוד עבודה זרה, אלא בשביל עריות. אם אתה הולך לעבוד עבודה זרה כי אתה רוצה להתיר לך עריות, אם אין לך מתיקות בתורה כי אתה איבדת את התארה של העיניים, אם אין לך יותר את המתק בלימוד תורה, אם אתה לא מרגיש יותר קדוש, בא לי את קדושה, בא לי קברי צדיקים, בא לי מקווה, בא לי עוד שיעור, בא לי עוד דרשה, בא לי עוד סרטון, בא לי. אומר הארי הקדוש, זה כי אתה הכנסת לכלוך למוח, והלכלוך למוח עובר רק דרך העיניים. כך ילד שאוהב תורה, תראה לו כמה שטויות, תראה לו כמה דברים. תראה, הוא לא רוצה יותר ללמוד תורה. למה? המוח שלו כבר לא נקי. נכנס לו לכלוך במוח. ואיך מוח מלוכלך יכול לשמוע קדושה? איך הוא יכול? הוא לא יכול. אני יושב עם אנשים, אני יושב... רבי אברהם, אני יושב עם אנשים. אני יושב עם אנשים 6-7 שנים בתורה. אני אומר לך 7 שנים בתורה. 7 שנים הולך עם ז'קט, חולצה לבנה, כיפה, אשתו עם כיסוי ראש, 4-5 ילדים. הבן אדם 6 שנים בתורה. הבן אדם גם מדי פעם הולך בתי אבלים, מוסר שיעור. הוא אומר לי, אני חייב להתוודות בפניך, תעזור לי. איך אני אמין לי שאני אעזור לך? תעזור לי, מה יש? אני כבר 4 חודשים לא מניח תפילין. אני רואה תפילין, אני מחזיק אותם, אני אומר אלוקים, לא יודע, נשקתי אותם, אני עוזר. אני מכיר אנשים עם צצית בחוץ, תלית בחוץ. 4 כנפות על הבגד בחוץ. שחור לבן. יום השישי וירחו לו שמיים וארץ שבת. אומר לך, אני אין לי קביעת עתים לתורה. אין לי שעה ביום תורה. אני סתם נכנס לאיזה מקום, לכולל, שותה כוס קפה וזה, ככה וזה, אני זה, אני לא... אני גם תפילין לא מניח שבוע, שבועיים כבר, אני לא יודע, לא מניח. לא מניח. פעם הייתי קברי צדיקים, מקווה, אם אני רואה מקווה, אני רואה את זה, זה... אני רואה את זה מכה של החיים, אני לא בשבילי, לא בשבילי. לא, מה קרה? לא יודע, לא יודע, רבינו, לא יודע, תעזור לי אתה, תגיד לי. אני, מה אני? אני מחרי הקדוש. אתה פוגם בעיניים, אחי יקר? אתה רואה דברים אסורים? מי שרצה פה בראשון, אתה... אתה מוריד את העיניים או שאתה... מי שפה רצה בראשון, יש לכם את הכניסה לראשון פה,
השתבח שמו עושה חום פה מסלול, מה זה מסלול? מסלול בית בושת. זה לא סתם מסלול, זה בית בושת. כל אחת קונה טייץ, אנדר ארמו, נייק ג'אס דו איט, שמה טלפון על הכתף. היא בטוחה שהנה הגיע מיס חרטה. אז אתה נכון, אתה נוסע, אתה רואה, תוריד את העיניים. זה חלק מהדרך, ראית, תוריד את העיניים. אבל לא, יש כאלה, לא, חייב לראות, חייב לראות. הוא חייב לדעת את הממדים, את, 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 את המידות. בי, סי, די, הי, הוא נהיה מורה לאנגלית. הוא חייב לדעת גם איזה, איזה דגם זה של נייק. לא, חייב לדעת, חייב לדעת. יש לו גם ציונים לתת. אז הוא אומר לך, אני לא יכול להניח, ברור שאתה לא יכול להניח תפילין. בראש כזה מלוכלך אתה רוצה לשים דברים כאלה קדושים? אולי תפילין בלי קלף אתה יכול להניח. אבל תפילין אי אפשר להניח. האיבר הכי חשוב בגוף. אומר האיבר הכי חשוב בגוף. זה העיניים. זה העיניים. מתי נמחלים לישראל כל העוונות? כתוב פורים ככיפור. פורים ככיפורים. פורים ככיפור. אבל ידוע שהיום אתה רואה את הכיפור של היום. למי שברוך השם, באמת כיפור אצלו זה כיפור. ואתה רואה את פורים של היום. אתה רואה את הפורים של היום, השם ירחם, ילדות הולכות ערומות. עד אלו ידע. אתה באמת לא יודע להבדיל בין זאת לזאת. גם בכיפור היום יש נשים לא מתביישות. ביום הזה שהקדוש ברוך הוא מתאר אתכם, מכל עוונותכם, מכל חטאותכם, תתארו. אבל בכל זאת אנחנו ביום הכיפורים מתקדשים. ביום הזה אנחנו קדושים. למה? כי ביום הכיפורים יש לנו הרבה איסורים. יש לנו הרבה איסורים. ביום הכיפורים אתה רואה בן אדם עטוף בטלית. רואה אישה לא צנועה עוברת, יש לו איזשהו מצפון יום כיפור היום. אז הוא מוריד את העיניים. הוא צם. לא מתעסק בתשמיש המיטה. סור התשמיש. מתקדש. איך הוא מרגיש בצאת כיפור? מלאך. למה? כי אתה התקדשת. אומר הרב הקדוש מבריז, כלומר, אם היה אצל האדם הקדושה של כיפור כל השנה, היה יכול לשתות, לאכול, לקיים את כל אורח החיים התענוגים בתוך הקדושה והטהרה. אתה רוצה להיות קדוש כמו בכיפור כל השנה? תמשיך את הקדושה. איך תמשיך את הקדושה? תמשיך להתקדש. בכיפור אין טלפון לראות דברים אסורים. אתה לא מתכתב שטויות, חרטות, כל מיני דברים, פלירטוטים. אתה לא מסתכל על הראיות, לא מסתכל על נשים של אחרים. אתה אפילו מתפלל על זה. על הפגמים שפגמנו, על מי שהסתכלנו, על הרהורים שהרהרנו, על מחשבות לא טובות, על נשים של, על מה לא. אתה מרגיש קדוש. אתה מרגיש מלאך. למה לא כמו ביום רגיל? כי ביום רגיל אתה מרשה לעצמך לעשות כל מה שאתה רוצה. איך אתה יכול לצום? אריה, אתה גם אומר לך, אתה אומר חבר שלך צום כיפור, אתה אומר לו, מה איזה קל היה, שטויות. יכולתי להרביץ עוד 4 שעות בלי מים ואוכל, שטויה. למה? אתה היית תוך הקדושה של השם. היה לך קל להיות קדוש. אתה יכול לקום ביום כיפור, אתה יכול להניח 18 תפילין, כל יום הולכת איתם, מה? אתה קדוש. למה? אתה לא נגוע בתומה. כל העניין של מי שרוצה להתקרב, להיות עבד השם, להתקרב לקדוש ברוך הוא, להיות קדוש, קדושים תהיו כי קדוש אני. רוצה להתקדש,
רוצה להתקרב? תשמור על העיניים. העיניים ישמרו לך למחשבה. אם העיניים שלך נקיות והמחשבה שלך תאורה, אתה שלי. תראה, שתי איברים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם שתיהם שלי, אתה שלי. העיניים והלב. וזה קשורה בזה. אין עוד, אין דרכים אחרות. אתם הדבקים בהשם, חיים כולכם היום. אתה רוצה להיות דבוק בהשם? רוצה חיים? תן לי את שתי העיניים שלך. תן לי את שתי העיניים שלך ואני יודע שאתה שלי. אני פעם שאלתי מישהו מהרבנים שלנו בחדרה, הייתי אני קרוב אליו, אמר לי בכנות, היה איתי כנה וישר. שאלתי את השאלה, הקשיתי עליו קושייה. אמרתי לו, איך אתה מסוגל כל יום לדרוש דרשה? והדרשות שלך בן פורת יוסף יותר טובה מאתמול. שאלתי אותו, איך אתה יכול? אתה כל יום דורש, לפעמים 2, 3, 4, לפעמים יושב מהצהריים עד הלילה רק דרשות. איך אתה מסוגל כל יום 300-400 איש? איך אתה יכול כל יום לדרוש דרשות וכל יום חידושים וכל יום נושאים חדשים וכל יום זה יותר מזה? ואם דרשת דרשה שלפני שבוע, היום היא טובה יותר מה שהייתה שם הדבר, איך אתה יכול? אני משתגע מזה. איך אתה יכול? זה לא קל. היום בן אדם דורש פעם בשבוע, מתענה עינויים. איך כל יום? אמר לי, דע לך, אני שתי דברים אני לא מפספס ביום. אמרתי לו, איזה? אמר לי, אני ברגע שאני יודע שבשתי אלה אני שמור, אני יוצא לשיעור כמו אריה. אמרתי לו, מה זה? אמר לי, דע לך, שמירת הברית ושמירת המחשבה. מקווה? שמירת הברית, לא מעז לרגע לשים את היד מתחת לבטן. לא מעז לפגום, התפוצץ הכדור. ובמחשבה לא מעז. שומר על המחשבה, שמא לא ייכנס שם איזה פגם של לכלוך. ככה אני יוצא לשיעורי תורה. ככה אני גם חוזר הביתה. לילה גמור, עייף, כבר אין לי מה, אני שמע ישראל, תיקון חצות, אני נרדם. זה הקדושה של עם ישראל. עיניים. תן לי את הזוג הזה ואני יודע שאתה שלי, אומר השם. תן לי את העיניים שלך, אני יודע שאתה שלי. תראה כמה סיפורים אני שומע בתוך המשפחה? גיסה הלכה עם זה, זה הלך עם גיסתו. כמה אני שומע? אני לא רוצה להגיד לכם איזה דברים אני שומע. איזה דברים אני נחרד. שמירת העיניים זה בכל מקום. שמירת העיניים זה בכל מקום, בכל העת, בכל זמן, בכל בית. תראי כמה סיפורים אני שומע של רופאים. איזה דברים אני שומע, ממתי? איזה היתר יש לאישה ללכת לרופא? איזה היתר יש לאישה עם יראת שמיים? בת ישראל ללכת לרופא. אישה צריכה שתהיה לה רופאת נשים. אישה צריכה שתהיה לה את הרופאת המשפחה שלה. ואם יש דברים חריגים באמת, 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 שאין ברירה וצריך לזה רק רופא, גבר, אז תיקח את אבא שלה אם היא צעירה, תיקח את בעלה אם היא נשואה, תיקח את הבן שלה אם היא מבוגרת. אין אפוטרופוס. אתם יודעים כמה סיפורים אני שומעת של ילדות
ילדות, ילדות בנות 18 בשירות לאומי מקיימות את היחסים עם הרופאים והאחים ובקופות חולים והבית חולים. אתם יודעים כמה סיפורים האוזן הקטנה הזו שומעת על ילדות יוצאות השירות הלאומי שבאות בוכות לי, אומרות לי, עכשיו אני מבינה למה הרבנים אמרו שזה אסור. בואי אני אקדם אותך בתפקיד אחרי השירות, בואי אני אתן לך תנאים טובים בשירות. דוקטורים, פרופסורים, אחי, סנית, אתם לא יודעים מה הולך בבתי חולים, בקופות חולים, במקומות האלה של השירות לאומי. אתה יודע כמה ילדות באו אליי, חציות, דתיות. שירות לאומי אומרת לך, אני, אתה יודע, אני חלק מהמערכת. בקופת חולים, ההוא הרופא, ההוא, עם דוקטורים ערבים. ילדות עם חציות אומרות לך, אני הלכתי למשך 4 חודשים עם דוקטור ערבי. וכמה סיפורים? מי יתיר לך לעבוד בבנק? עם מנהל בכיר? סגנים? פקידים? בא לך בחור? מה, אתה יודע כמה סיפורים אני שומע? של בגידות? גבר בוגד באשתו היום, היום כמעט כמעט כל גבר שני מצוי בוגד באשתו היום. זה נראה לכם הגיוני? נשים היום בוגד, איך אמרה לי פעם מישהי, נשים לא פחות גרוע. אמרתי לה, את אומרת לי את זה? אומרת לך, אני אומרת לך את זה, נשים היום לא פחות גרועות מן הגברים. אתה רוצה להגיד לי שאני אצרה במקומות האלה של הבתי חולים, קופות חולים, בנקים, מסעדות, אירועים, גני אירועים, אולמות אירועים? איך אבא שולח את הבת שלו לעבוד מלצרית? איך גבר שולח את אשתו להיות מלצרית? רק כמה, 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 כמה פגמים בשנייה. אתה יודע, כמה, כמה אני מג... חגורים, לא, אתה מדבר על זה, אתה מדבר על זה, יש דברים אחרים מדבר עליהם. אתם יודעים כמה אני שומע כל יום על נשים נשואות שהן עירות מגבר אחר מהעבודה? כמה הפלות ביום אנחנו מונים? של ממזרים בבטן, ילדים, ילדים ממזרים. לא ספק ממזרות, לא במחשבה. ממש. ילדות בנות 18. המנהל אירועים בגן אירועים שהיא עובדת, עיבר אותה. מכר לה אשליות. אמר לה, קחי 2,500, תעשי הפלה. כמה ילדות בצבא הגנה לישראל חיילות, מה הן עוברות? מי יתיר לנו את זה? מאיפה יש יתר לילדות להיות עם בחורים? בחורים עם נשים? אני מכיר אישה, אמרה לי, אני אגור בבית, מרתף, חדר וחצי, אני אעבוד 2 עבודות במקום צנוע, ובעלי לא יעלה במעלית או מדרגות עם שכנות, לא יקרה אצלי. לא בבית ספרי, לא במשמרת שלי. יש, יש, נורמלים. זה, אולי היום זה לא נורמלי. כן, אתה מבין. בתוך הנגרן, הוא והיא בתוך הרכב. רק אומרים, אחר כך, למה יש הטרדות, למה יש אונסים, למה זה, ולמה יש... יודע כמה הפלות יש בצהל? מסובסדות בצבא ההגנה לישראל? יודע כמה מקרה אונס והטרדה? אתם יודעים איזה דברים עזועים? הבת שלך עובדת, אתה יודע, צריך לעבוד, אפשר לעבוד, רצוי לעבוד, בריא לעבוד. רק השאלה איפה ועם מי? אתם יודעים, עורך דין ישב איתי, אורי, עורך דין ישב איתי.
והודה בפניי ואמר לי, מזכירה כן, מזכירה לא, מזכירה למה לא, מכל המזכירות שהיו לי, אני בן 45, 6, אני 20 שנה, יש לי משרד משלי, אני מגיל 20 ומשהו, עבדתי איזה כמה חודשים, אצל מישהו הייתי בהתחלה יודע, סטאז'ר, לא יודע מה היה שם, אחר כך פתח משרד משלו, ואני במשך 20 שנה עורך דין. רוצה להגיד לך שמתוך שלוש מזכירות, 1.5-2 היו אצלי במזרון. אמרתי לו, מה, חס שלום, נשואות? אני מכוונת לא נשואות. איזה לא נשואות? מה זה, אני ראיתי נשואה לא נשואה. עניין אותי מה יש לה בבית. עניין אותי הפסקה, צחוקים, אוכלים וזה וזה. נהנים, חוזרים לעבודה. מה, אתה חושב רק אני? זה כמה כמוני. היום בכל מקום, בכל מקצוע, בכל מקום, בכל אזור. אומר לך, זה נהיה כמו ארוחה. מה זה, זה שטויות, זה... היום העניין הזה נהיה כמו לשבת, לאכול סודוך. הוא אתה יודע, אתה אוכל, אתה שבע, נהנה, זהו, אומר אותו דבר. פה אתה מה אתה? קצת מפתה, קצת מתגרה, קצת זה מושך אותך. יאללה! כמה דקות, שתינו נהנה, נמשיך את החיים, כמו סעודה. מאיפה זה הכל? עיניים. עיניים. היא באה לעבודה, עם הופעה של מיליון דולר, על עקבים, אור מבריק של הנאצים שנת 1938, עקב שקוף, מרגישה, אסס ניקית, אוכלת כל מה שזז, והוא בא רעב, אחרי שהוא כבר חודשים, שנים עם אותה אישה, פתאום הוא רואה דבר אפלה בפלה, מה קרה? הוא רואה, מהרואה, נגמר הרואה, מהראייה. היום יש חרדים, חרדים, חרדיות. פתוחים, פתוחות. אני חי החיים פתוחים, היא אומרת לך. אני חי החיים... אני עכשווית. קחו נתון, שאולי תזדעזעו. אבל פעם בעולם הדתי החרדי, הנתון של גירושים היה אחד לכמה אלפים. ואצל הרחוקים זה היה 1 ל-8, 9, 10 זוגות. היום אצל החילונים אני חושב שזה נתון מזעזע של 1 ל-2, 3 זוגות. ואצל הדתיים חרדים לא תחשבו שזה פחות. זה מתקרב לנתון שיש גם אצל הרחוקים. אולי עם טיפה יותר. למה רוב הגירושים? למה רוב הגירושים בעולם התורני? כי נהיו פתוחים, כי פתחו את העיניים בחיים. גם אני רוצה לראות, גם אני רוצה לחוות, גם אני רוצה לנסוע, גם אני רוצה להתלבש, גם אני רוצה להרגיש, גם אני רוצה ל... והוא רוצה, ויש לו מכנס צמוד לגוף, סקיני, נעליים, קסיני, ויש לו מוח של סיני. זקן כסתר, והוא יוצא לכם חברים, יום חמישי, לבר דתי. בוא נעשה לכם פה, בטיולים, וקצת, אתה יודע, קצת חיים. ואז הוא מגלה את הריגושים, וככה באים הגירושים. ומה ההבדל בינך לבין אחרים? אותה יש לך רק כיפה על הראש. יש לך כיפה של טמבלי, הדרוזי. עיניים. כל זה עיניים. הקביעה בן מעל, אני אומר. מה אומר הקביעה בן מעל? מה אומר הקביעה? אומר מוטב שיקרא שוטה בעיני הבריות ולא הרשה בפני המקום אפילו שעה אחת.
רואים אותי כל היום, לא מסתכל, לא מרים עיניים, ואומרים לי, טמבל קיצוני, פנאט. וכל היום אומרים לו, שמע, תסתכל, תרים מה אכפת לך, עם פעם אחת, בוא תראה דברים יפה. אומר לך, לא מרים את העיניים, אני חוזר לאשתי עם עיניים, מה אני רואה בעיניים, זה רק אשתי. אור שוטה שכמוך, טמבל, אתה מפספס את החיים. מוטב שיקרא שוטה, אבל שלא יחטא שעה אחת מול המקום. שאני לא אצייר את הקדוש ברוך הוא עם העיניים האלה. כי אם אני אצייר אותו, אני בטוח אצטייר ממנו. כי אם אני אצייר אותו, אני גם אצטייר בבית שלי. הכל זה עיניים. יודע לך, יש לי פה עוד 5-6 שיעורים על זה. 5-6 שיעורים על זה. כמה זה חשוב. היום רק נגענו בנקודה אחת, להבין כמה חשוב זה העיניים. בשביל הקדושה, בשביל התארה, בשביל עבודת השם שלך. בשביל השמירה של הבית שלך, של הילדים שלך, של המחשבה שלך. אדם שפותח את העיניים וחושב שלכולם יש ורק לו אין, הוא מסכן. הוא נהיה חומד. הוא יכול להפוך להיות רוצח, קנאי. רק בגלל העיניים. יש דבר אחד אצל עיוור שלא תמצא. הוא לא קנאי והוא לא בוגד והוא לא נואף. למה? כי הוא לא רואה מה יש אצל אחרים. אני לא רוצה הרבה מהשיעור הזה פה בראשון. למי שהולך לחפש אישה, לאישה שהולכת לחפש גבר, תחפשי במה הוא מסתכל. תחפשי במה הוא מתבונן. תחפשי מה הוא אוהב לראות. אתה הולך להביא אישה? תחפש. מה יש לה בעיניים? מה יש לה בעיניים? יש לה בראש. מה יש לה בראש? יש לה בלב. מה יש לה בלב? בסוף כל הגוף יהיה כואב. עדיף לכאוב מי שאני שומר על העיניים ולא יכאב כלום, מאשר לכאוב מי שאני פוגם בעיניים. ודע לך שהכאב הזה הוא הכאב הנצחי הכי גדול בעולם. אתה רוצה להביא קלה? כל שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. ילדה אצלך בבית לא פוגמת בעיניים. צריך לדאוג מנה? לא צריך לדאוג מנה. יש לך ילדה בבית? בוודאות לא רואה דברים אסורים? לא מסתכלת בדברים לא צנועים? לא תמונות, לא סדרות, לא סרטים. יש לך דאגה ממנה? אין לך דאגה ממנה. אשתך יוצאת למכולת? הדבר היחיד שהיא רואה זה את המצרכים. בא המוכר, תסתכלת על הרצפה, שמה לו כסף, ממתינה, לוקחת, ברוכים תהיו להתראות. יש לך דאגה איך הוא נראה? מה אכפת לך איך הוא נראה? צעיר, יפה, חתיך, הורס. יכול להרוס אחרים, את הבית שלך הוא לא יהרוס. למה? כי הבאת קלה עם עיניים נקיות. אין לך דאגות. אין לך דאגות. כל שעיני היפות אינה צריכה בדיקה. לפעמים אני רואה את החבר'ה שלי מסביב איתי וזה, לפעמים אני רואה עוברת מכשול עוברת. עובר מכשול עובר, וככה לפעמים אני בודק ככה איך כל אחד מסתכל על זה. אני אומר, וואלה, כמה שהוא יותר שומר על עצמו, בשבילו, יותר טוב לו. ובשבילי,
פחות לבדוק אותו. למה? הבדיקה שלו כבר נעשתה. איך הוא פגום בעיניים, יהיה גם פגום בדברים אחרים. אבל אם הוא שמור בעיניים, דע לך, הוא יהיה שמור ברוב הדברים. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת חזקיהו יוסף בן זרי, אבא של רבי אברהם. רוח השם תנחם בגן עדן העליון, יהיה לאבא שלך בעזרת השם נחת, יהיה לו בעזרת השם למעלה שמחה מהשיעור הזה, שבזכות השיעור הזה לאבא שלך יהיה בעזרת השם, יהיה לו למעלה, יהיה לו שם מקום מובטח ליד כיסא הכבוד, שהשיעור הזה יעשה לאבא נחת גדול בשמיים, ובעזרת השם בזכות השיעור הזה יעלה ככה הקדוש ברוך הוא את דרגתו ואת מקומו למקומות הגנוזים, כמו שנקרא בשפה שלנו ב-VIP, ליד אבא שבשמיים, יישב צמוד אליו בזכות השיעור הזה, בזכות שהשיעור הזה יעלה ויחזק עוד את עמך ישראל הקדושים שרוצים חיזוקים בעניין של הקדושה והטהרה. ובעזרת השם ככה אני חושב שגם מחר אנחנו נמשיך קצת עם הנושא הזה, אולי לא מחר, אבל צריך לחזק את הנושא הזה, צריך לחזק את הנושא הזה, כמה חשוב העיניים. היום דיברנו לפחות על התוצאות של מה שזה מביא בסוף, איך להיזהר, איך לבחור, אבל תמיד לדעת, כולם צריכים בדיקה, כולם בגדר חשודים, כולם בגדר מסוכנים. אם יש אנשים בודדים בעולם שלא צריכים בדיקה, זה מי ששמור בעיניים שלו. אין מה לחשוש ממנו. הוא בא אליך הביתה, הוא לא מסתכל לך על הבית, לא מעניין אותו הרצפה החדשה, ישנה, המקרר, איך אשתך נראית, לא מעניין אותו. הוא לא עושה לך, נהיה פתאום שמי, כמה שווה הבית, זה מסוכן זה. הוא בא אליך הביתה, הוא לא מסתכל על אשתך, איזה אישה, איזה... זה ישו! בעלת האכסניה אומר לו הרב שלו, איזה טובה היא, איזה... כמה היא יפה, כמה היא טובה! אומר רבי יהושע בן פרח, הוא אומר, תראה איזה טובה היא! איזה, כמה היא נאה ויפה, בעלת האכסניה. כאילו, כמה המעשים שלה נדיבים! הוא מסתכל עליה, יושקה מסתכל עליה, אומר, וואלה, פשי, איזה יפה היא רבנו! אמר לו, אם ככה אתה לא ישוע, אתה ישוע. אני יודע שיש לך בעיה בעיניים, אתה. ומי שיש לו בעיה בעיניים, מרוב שיש לו בעיה, הוא יכול ליפול עד לה, שיהיה לו ניו בייבל. ישים סלע ויגיד, זה הסלע, זה האלוהים. אתה יכול להגיד על פסל שזה בורא עולם. למה? כי יש לך בעיה בעיניים. תחליט, ישמעאל או ישראל? כמו שאתה ישראל או ישמעאל? ההבדל בין ישראל לישמעאל, איזה אותיות הם? ישראל וישמעאל, איזה הבדלים יש באותיות? ישראל מי זה היה? ישראל אברהם אבינו. בכל. וישמעאל גם, ידו בכל ויד כל בו. זה ישראל וזה ישמעאל. יש הבדל באיזה אותיות? איזה אותיות? מם ועין. ובסוף? רש. כמה זה מם ועין בגימטריה? כן? 110. ורש? 200. ישמעאל וישראל, מה ההבדל ביניהם? שאם תיקח את המם ועין ואת הרש, רש 200 פחות מם ועין 110 זה 90. 90 זה ההבדל בין ישראל לישמעאל. יודע מה זה 90 בגימטריה? זה צדיק.
ישמעאל היה רואה הכל. ישראל היו רואים רק את הקדוש ברוך הוא. וההבדל בין ישראל לישמעאל זה הצדיק, הצדיק. אתה רוצה להיות ישראל? שמור על העיניים. רוצה להיות מלך האריות? שמור על הראייה. אריה זה אותיות ראייה. ומי שמור בראייה הופך להיות עם יראה. ומי שיש לו יראה הוא הופך להיות מלך. תודה רבה למזמין הערב, רבי אברהם. הקדוש ברוך הוא יצליח אותך, שהמנגינה של התורה בזכותך ממשיכה להתנגן. איך אמרו השחורים עם הדגלים השחורים והלב השחור? את המנגינה הזו אסור להפסיק. צריכים לנגן אותה כל יום בקשרים. אני אומר לאותו כלב עם לב שחור, שיש מנגינה אחת שאסור להפסיק. זה את המנגינה של התורה. זו מנגינה שאי אפשר להפסיק אותה. אם נפסיק אותה זה הסוף שלנו. במיוחד בתקופה הזו. במיוחד במדינה הזו. שהיום כל דבר טוב פה הופכים לרע. וכל דבר רע נהיה פה טוב. איך אמר לי מישהו ירא שמיים? אמר לי, אני מצטער שלא נעתי כלב. היום כלב מקבל הגנה ויחס הרבה יותר מבני אדם. ירדע לך, לפעמים אני אומר, הלוואי, הייתי בא בתור כלב. אומר לו, למה ככה? אומר, כי אם ירביצו לכלב, וזה אסור בתורה, שתדעו לכם, זה אסור. זה אסור לפי התורה. להקות כלב, צער בעלי חיים, זה לא צריך את הארגון של בעלי החיים האלה. לא צריך את הארגונים הנאורים האלה. התורה אוסרת לצער בעל חיים. אבל יש גם צער בני אדם. ואתה רואה שצער בעלי חיים כבר הפך להיות חשוב מצער בני אדם. שלצער כלב ודאי אסור. אנחנו מוחים בוכים על זה. אבל צער בני אדם, מי מוחה על זה? להרביץ לילד חרדי קטן מצווה. להקות כלב, אוי ואבוי. אז עדיף להיות כלב. קודם כל, כמו שאמרתי, צער בעלי חיים זה צער, זה עבירה מהתורה. וזה צער גדול לראות סרטון כזה, אני מאמין שמי שראה נחרד. אדם נורמלי לא היה עושה את זה. אני רואה כלב בחוץ, אני מושיט לו יוגורט. אני רואה חתולה, לפני שהיא עושה מיהו, אני נותן לה דנונה. בלי קשר לשום דבר, זה אנושיות. הרי אנחנו לא נעשה דבר כזה. אני לא מכיר בר דעת שיצייר ככה בעל חיים, אני לא מכיר, אני אומר לכם את האמת. אבל אתה רואה את הבן אדם שעשה את מה שעשה, הוא לא בריא בנפשו. הוא לא בריא, הוא לוקה בנפשו, רואים עליו. ופתאום הלכו אליו כמה אנשים שגיבורים, אימו עליו, אני ארוג אותו את זה. מי אתה? תגיד לי. אתה גיבור על חלשים? בוא נראה אותך הולך למלווה בריבית. שבגללו שתי בנות יצאו לזנות, ששברו אתמול לאבא שתי אצבעות, מסכן, כן, לא 1,000 שקל רנטה להחזיר. בוא נראה אותך הולך אליו עם מצלמה. בוא נראה אותך הולך לעבריין שירביץ לכלב. אבל זה הדור שלנו. מחפשים איפה יש שואו. אם חרדי יקבל מכות, ילד, הוא חרדי. אבל כלב עדיף מחרדי. בוא נראה אותך הולך מגן על מי שעיקה באמת אנשים, בני אדם! הערך של בעלי חיים יהיה יותר מבני אדם. ולצערי בני אדם מעריכים את אלה שמעריכים בעלי חיים יותר מבני אדם. זה נהיה הדור שלנו. דור של הצגה. פני הדור כפני הכלב. מי שנראה כמו כלב, מתנהג כמו כלב, מדבר כמו כלב, נהיה עוד יותר מבני אדם, שמגנים על בני אדם. השם יברך אתכם, בכל הברכות שבתורה. כל אשר תעשו, בקדושה ובטהרה תצליחו.
שהשיעורים האלה בעזרת השם מנגינתם לא תסתיים לעולם, לעולם בעזרת השם, ושהתורה הזאת תהיה מגנה ומצלה על כולנו. השם יברך את כל הקהל שנמצא כאן, את החבר'ה שלי שהגיעו, שבאמת אחרי שבועיים ימים לא ראיתי אותם, התגעגעתי אליהם. השם יברך אותם בכל הברכות. רבי אברהם, ירבו כמוך בישראל, שימשיכו להגדיל תורה ולהדירה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.